התחילה מלחמת ההתשה, וגולדה נכנעה אחרי איזה שנתיים או משהו בערך. הקימו את עכשיו אני ממש מבולבל. מלחמת ההתשה הייתה, כן, הקימו את קו בר לב. בר לב היה הרמטכ"ל, לא גאון הדור, אבל איש כזה גרמני שאפשר לסמוך עליו, יסודי. וכאמור, אני הייתי במגע די הדוק עם רבים מאלופי צה"ל. ובאו אליי אני צריך לסדר לי בראש את לוח הזמנים. קודם כל הייתה פרשה של לטרון. מיד אחרי המלחמה בא אליי חייל ואמר, הורסים את הכפרים הערבים ליד לטרון. תפסתי את האוטו, רצתי לשם, ראיתי מרחוק, לא נתנו לי להתקרב, אבל ראיתי מרחוק שבולדוזרים עובדים שם, דהרתי לירושלים, כתבתי דוח וכתבתי מכתב ללוי אשכול, לבגין ולשרי מפ"ם, אם אני זוכר נכון, על הדבר הזה, אבל זה כבר היה מאוחר, מפני שההריסה נמשכה יומיים שלושה. ואז עמוס קנן, שהיה חייל בגזרה הזאת, בא אליי, ביקשתי ממנו, סיפר לי על זה, ביקשתי ממנו לכתוב דוח מפורט מה הוא ראה, כולל הגירוש של האוכלוסייה, והגשתי את זה לכל השרים האלה, אבל זה לא עזר כבר. מסמך יפה אגב, כתוב בסגנון של עמוס. אחר כך באו אליי בריצה, הורסים את קלקיליה. רצתי לשם וראיתי שאכן רובע שלם בקלקיליה ומשמדים אותו באופן שיטתי. שוב פעם רצתי לכנסת, שוב פעם פניתי לשרים ההם והפסיקו את זה. זה עשה דיין כנראה בלי פקודה, בלי אישור. בנו אותה, זו שכונה שהפסיקו ובנו אותה מחדש. הפסיקו את הגירוש של התושבים, החזירו אותם. באותו זמן זה לא הייתי עד, שמעתי רק אחר כך, סיפר לי רנן לוריה, שגם בטול כרם התחילו לגרש, להעמיס אותם אוטובוסים ולהסיע אותם לגשר אלנבי, אבל גם שם הפסיקו. אחר כך, בינתיים כמובן היה הנאום המפורסם של רבין. רבין גמר את תפקידו, לא, לפני זה. רבין קיבל דוקטור כבוד באוניברסיטה, נאם נאום יפהפה, כולל אנחנו אבלים על ההרוגים של האויב. דבר שכל כך לא ישראלי שרק אפשר לחשוב. אחר כך מוטקה בר-און טען שהוא כתב את הנאום, אבל זה לא, בעיניי זה לא משנה, רבין נאם אותו. ומאז ככה שמתי עין על רבין.